רגע, לא הקלטתי עוד פעם. אם אני כבר עושה וידאו, שיהיה עדות. תראי מה דעשי. לפני שלושה חודשים חזרתי מטיול בארצות הברית, אני ככה מטיילת לי די הרבה בעולם, ואני משלמת מחיר מלא על הטיסות שלי, על המלונות שלי, על המקומות שטיילתי בעולם. שילמתי, כן, כשהייתי תיירת, לפני שהיה לי פתוח תיירת מקצועית, אז שילמתי על החופשות שלי. וחזרתי תוך חופשה, הגעתי לאילת, שלפה אותי מהמים, בבגד ים שלי, הפצצה הבלונדינית שמצלמת כרגע. והיא אומרת לי, את בואי הנה. אז באתי. וישבה עם מלא חבר'ה מאילת, הם ישבו באיזה מעגל, באיזה טוק שואו שלם ששיר לי מעלה. וכל אחד בעצם סיפר על עצמו. הייתה שם את מרינה, ומרינה, אנשים מגיבים. ודיברנו על חלומות. שיר לי מעלה את הטוק שואו. והיא אמרה לי, את חיית החלום, בואי איתנו לרומא. אמרתי, אני באה לרומא, למה לא? באתי לרומא, love you. היא לא סיפרה לי עוד, היא לא חשפה אותי. אנחנו נוסעים לרומא ואת איתנו. דרך אגב, שבוע הבא אנחנו בברלין, אבל ברלין הייתה? אבל זה כבר משהו. כן. שכחתי, זה ברור. אמרתי, סבבה, אני באה לרומא, הגעתי לרומא. לביו. טיילנו, היה נחמד. הגעתי לשלושה ימים לכנס. לא התכוונתי בכלל להיכנס לעסק, באתי לטייל. רק לטייל. ושלושה ימים של חפירות. ומסעתי את עצמי על המטוס בדרך חזרה, כותבת את החלומות שלי, את היעדים שלי, אני לבד במטוס. חשבתי את שמואל. והחלטתי שאני... באתי עם כזאת עוצמה שאני אלך את זה. למחרת הרמתי טלפון לשירלי, אמרתי שירלי, בוא נעשה את זה. היא אומרת לי, אבל אל תגידי שאני הכנסתי אותך, את נכנסת בעצמך. אמרת, אני נכנסת בעצמי. ובאמת נכנסתי, והתחלנו להניע את זה, כמו שמרקסטה פשוט הסביר לי, זה הרגשתי כאילו הסשן של כל ה-3,000 איש זה בשבילי. והתחלתי לנוע עם זה, עם האנרגיה הזאת, ואמרתי, באמת אני יכולה לעשות את זה. והתחלתי, בשבילי זה היה הרבה יותר קל, כי מקצוענית שאין דברים כאלה. והגעתי למצב שכל שבוע ביום שני יש אצלי בבית איזה 60 אנשים. ואתמול היה אצלי ערב מדהים, בו הקמתי את הצוות. וזה קטע, כי לא תכנתי לעשות עסק, אני באתי לטייל. וזה מה שיצא. פגשתי אתכם קצת יותר מקרוב, ואתם אנשים מדהימים. ואני לא חושבת שזה הישג, הישג, כאילו. זה מקסים שיש פה כנפיים ודרגות וזה וזה וזה. אבל המוצר, הטיולים הזה, הוא... מדהים. אין בעיה לדבר עליו, לשתוף אותו, להביא אנשים, לחשוף אנשים. אני לא מוצאת בזה בעיה. זה כיף, זה כיף. הלוואי ואני אעמוד פה עם הטבעת הזאת. כן, אבל לא פה, זה מקום קטן מדי. למה לא? אחר כך חוזרים לפה, וראיתי, זה קורה, לא? אחר כך באים לפה ויש עוד פעם כזה.